בסדר? שלום למתנדבי איחוד הצלה. אני שמח מאוד לברך אתכם לרגל יום ההצדעה הלאומי לפעילות שלכם. מבחינתי, כל יום הוא יום של הצדעה לפעילות שלכם, משום שבכל יום אתם מצילים נפשות. ואתם עושים באמת הדבר הכי חשוב לעם ישראל, להציל נפשות בעם ישראל. אז תודה רבה לכם על כל מה שאתם עושים. ושתהיה לנו שנה טובה, וגמר חתימה טובה. ורק טוב אני מאחל לכם, כי אתם עושים רק טוב לעם ישראל. תודה רבה לכם.